קואוצ'ינג, אימון אישי בעברית. כמעט כל תחום בחייהם של יותר ויותר אנשים מלווה היום באדם שעוזר להם להגשים את עצמם ולהצטיין בכל מה שהם מעוניינים לעשות. היום אפשר למצוא מאמן לעסקים, מאמן לכלכלת בית, מאמן ליחסים משפחתיים, לזוגיות, ואפילו מאמן לעיצוב ארון הבגדים ולהזמנת האוכל הנכון במסעדה. המאמן העסקי משלב קצת פסיכולוגיה, קצת עסקים, קצת שיווק, והרבה מילים רוחניות, כמו חזון, העצמה והגשמה אישית. אבל אם הוא טוב, הוא ילמד אותך איך חושבים מחוץ לקופסה. כשאתם מסתכלים על הגרף, יש לפני שהמאמן דיבר ואחרי שהמאמן דיבר. טל רונן הוא האיש שהביא את הקואוצ'ינג העסקי לישראל. בין לקוחותיו בנקים, משרדי ממשלה והחברות הגדולות במשק. רונן עבד שנים בארצות הברית בחברה לייעוץ ארגוני, שם נחשף ללהיט החדש ואיבא אותו ארצה. היום הוא מנהל בית ספר מצליח לקואוצ'ינג. ואני חושב שאימון, כמו ספורט, כמו במבצעים מיוחדים אצלנו ביחידות המיוחדות, זה השראה, זה סיפורי אנטבה. כולם רוצים להיות ביחידה המובחרת ובמקום הזה שבו התלכיד האנושי יצר ביצועים אגדתיים. עולם הפרסום הוא אחד הענפים התחרותיים ביותר במשק. כל המשרדים רוצים להיות במקום הראשון, פחות מזה יחשב כישלון. המשרד המוביל בענף הוא מקן אריקסון. כשאילן שילוח התמנה למנכ״ל המשרד לפני כעשר שנים, גם הוא החליט לקחת את טל רונן כמאמן עסקי. היינו משרד מספר 4 או 5, תוך שנתיים הפכנו מספר 1. וזו הייתה המטרה? כן. אז הצלחתם? כן. בינתיים. ראיה שטראוס הייתה בעבר בעלת המניות השנייה בגודלה בקונצרן שטראוס אליט. ראיה, היום כבר סבתא, הייתה המנהלת הראשונה שהכניסה קואוצ'ינג לעסקים. תמיד הייתה אוף מוזר במקצת. חברה בתנועת פיזיקל אימורטליטי ומשתמשת בז'רגון רוחני החדש לתקופתה. איך התייחסו אלייך בהתחלה כשדיברת איתם על קואוצ'ינג, ולא רק על זה, בכלל על כל הרעיון של רוחניות בעסקים, איך זה התקבל? כמובן הזוי, ולא קראו לזה גם רוחניות. לא התקבל טוב. בעצם שום רעיון לאורך ההיסטוריה לא מתקבל טוב, אבל תמיד קבוצת אנשים קטנה ומחויבת. בסוף היא מצליחה, וזה מה שהיה גם בשטראוס. זה מייצר רוח יחידה, זה מייצר מוטיבציה כללית של העובדים בצורה אחרת. כן, זה התרגשות, הם הלכו עם סטיקרים, הכל אפשרי על המכוניות. זה הכריח אותם להמציא דברים, מה שנקרא בשפה של הקואוצ'ינג, לחולל. ליצור יש מאין. מבחינה עסקית זה משהו מדהים, בגלל שיש כאן מדדים. זה לא איזה סיפור רוחני הזוי. הקואוצ'ינג הוא באמת החלאה מעניינת בין רוחניות לבין חברה שנשלטת בידי ארגונים כלכליים.